דברים כואבים בסדר עולה. בוקס לפנים, אגרוף לביצים, לדפוק את הזרת בקצה של השולחן. איך זה תמיד קורה לטובים ביותר? דווקא האצבע הכי קטנה, הכי רגישה, זאתי שתמיד משחקת אותה מתביישת ומתחבאת מאחורי האצבע שליד, דווקא היא, מבין כל האצבעות. וגם למה רק היא? איפה שר הרגל ברגעים הקשים? מה, אנחנו לא יודעים חשב את המיקום שלנו ביחס לשולחן כשאנחנו עוברים לידו? איך ידעתי להעביר את כל המטר 86 שלי בצורה חלקה ליד השולחן? אבל השתי סנטימטר זרת? כבד עליי לחשב את זה עכשיו. מי שימציא מגן זרת משולחנות יהיה עשיר מאוד, שתדעו.